Ali Larijani tewas dalam serangan udara yang dilancarkan oleh Amerika Serikat dan Israel. Larijani, yang menjabat sebagai Kepala Dewan Keamanan Nasional Iran, tewas saat berada di kawasan pinggiran Teheran pada Selasa 17 Maret. Ketika serangan terjadi, ia tidak berada di fasilitas militer atau pemerintahan, melainkan tengah melakukan kunjungan pribadi. Serangan ini terjadi di tengah eskalasi konflik antara Iran dan aliansi Amerika Serikat Israel yang hingga kini masih berlangsung. Operasi udara menargetkan lokasi spesifik di pinggiran Teheran, meski detail teknis mengenai serangan tersebut belum diungkap secara rinci. Menteri Pertahanan Israel, Israel Katz, sebelumnya mengklaim bahwa Larijani tewas dalam serangan Israel pada hari yang sama. Pernyataan ini menambah ketegangan dan memicu kekhawatiran akan eskalasi lebih lanjut di kawasan Timur Tengah. נדלקה שם מדורה, תראה. זה גז או משהו. נרד בכל מקום.
אתה מאחורה. אני מבקש, לא לצלם. צלם מאחורה. לעלות על המדרכה. חבר, גם אתה, לעלות למדרכה. זה לא יום העצמאות היום. טוב, הגענו לכאן בכוחות מתוגברים של שרפת רכבים במקביל כמובן ליירוט. הגענו לכאן כאשר תמונת המצב היא מספר כלי רכב בוערים בין שני בניינים מגורים. ריכזנו מאמץ בנושא של כיבוי, ובמקביל לכך פיזרנו כאן לכוחות בבניינים על מנת לשלול לכידים. במקביל לניתוק מקורות האנרגיה, הבחנו בחור, בקיר בפאה הדרומית של הבניין, בקוטר של 2.5 מטר. כוחות כב"ה עלו למעלה, ביצעו פריצה בשת"פ פיקוד העורף, נכנסו לתוך הדירה על מנת לשלול לכודים. אנחנו מתארים כרגע סטטוס של מצב. אין לכודים, שליטה על האש, ניתוק מקורות אנרגיה, עד כאן. שלום לכולם, אנחנו נמצאים כאן בזירה המרכזית. הנפילה הייתה כאן ממש סמוך לבניין הזה. יש שם, כתוצאה מנפילת הטיל, היה שריפה של מספר רכבים, פגיעה ממספר מבנים. אנחנו יכולים להגיד שהגענו מהר מאוד לזירה, יחד עם כוחות פיקוד העורף, מד"א וכוחות החבלה שלנו. בשלב זה אנחנו יכולים לדווח על 3 פצועי קל. כרגע אנחנו מתעסקים בשלבים של סריקה, גם בתוך המבנים עצמם, לראות שאין שם לכודים, וכמובן מבודדים את זירת הנפילה. צריך להגיד שהשעה היא השעות הקטנות של הלילה, אז כל התושבים היו בתוך הדירות, בתוך הבתים שלהם, ואנחנו, 3 הפצועים... Subscribe, share, like and comment. Subscribe, share, like and comment. Subscribe, share, like and comment. Subscribe, share, like and comment.